שלום וברוכות הבאות לפרוס כנפיים, פודקאסט של שתי נשים, המון סיפורים, לב אחד. אנחנו מיכל ורונית, ובכל פרק אנו מדברות בכנות על שינוי, פחד, אומץ וחלומות שעדיין מחכים להתממש. כי אף פעם לא מאוחר לבחור בעצמנו מחדש. ואם גם את מרגישה שהגיע הזמן לפרוס כנפיים, הגעת למקום הנכון. בואי נתחיל. היום אנחנו מדברות על תפקיד שליווה אותנו הרבה שנים. הילדה הטובה. זו שרצתה לעשות הכל נכון, לקבל את החיוך מהמבוגרים, לא לאכזב אף אחד. אבל מתי היא התחילה לשלם על זה מחיר? ומתי בכלל שמנו לב שזה קורה לנו? אז מיכל, אוי נורא משונה לי. מאזינות, מאזינים, מי שמקשיב שם בצד השני, אני מתנצלת. אני רוצה שתבינו שנורא קשה לי לפנות למיכל ולקרוא לה מיכל. זה בינינו זה מיכלי. אז אתם מרשים לי, נכון? אז מיכלי, את זוכרת רגע כזה מהילדות שלך שהרגשת שאת הילדה הטובה כדי שיאהבו אותך בסביבה? וואו. אני לא חושבת שיש רגע אחד כזה שהרגשתי את זה, אבל אני חושבת שבחוויה שלי בילדות, בצורה שלא אמרו לי אותה, תהי ילדה טובה, אלא הרגשתי שזה התפקיד שלי בבית. אני אהיה הילדה הבוגרת, העצמאית, האחראית, אני אנהל את הבית, אני אדאג לאח שלי הקטן, אני הייתי בת 6, הוא היה בן 2, אני חזרתי מכיתה א', הייתי הולכת להביא אותו מהגן, הייתי מחממת לו אוכל, ילדה בת 6, ועוד לפני זה הייתי ילדה שנוסעת בגיל 4-5 לבד באוטובוס לגן חובה. וואו. כן, היה לי כיסא כזה ליד הנהג, והגן היה רחוק, ההורים שלי עברו דירה כשהייתי בגן טרום חובה, והייתי צריכה להגיע לגן, אז פשוט אמא שלי הייתה מעלה אותי לאוטובוס, והייתי נוסעת לבד. הנהג כבר היה יודע שאני יושבת על הכתף שלו ליד, היה מין מושב מוגבה כזה, ואני הייתי יושבת שם, והוא היה מוריד אותי. זאת אומרת, האוטובוס היה עוצר ואני הייתי יורדת, ואז הגננת הייתה מוציאה אותי והאוטובוס היה מגיע ואני הייתי עולה. זה לא היה כמו היום מסעות. כן. זה היה אוטובוס של אגד. אוטובוסים רגילים, כן, עם הרעש והעשן. אבל כשאת אומרת, אני זוכרת שזה היה התפקיד שלי. מישהו נתן לך את התפקיד הזה, או שאת לקחת אותו? מישהו אמר לך, את תאספי את הילד, האח שלך מהגן, כן, או כן. את החלק הזה כן. אני מנסה להבין מה זה הרגשתי. החלק הזה כבר קרה כי הייתי מאוד אחראית, אז כבר יכלו להגיד לי, בשעה זו וזו, הוא מסיים את הגן, תתייצבי, תקחי, תבואי, וילדת מפתח, תפתחי ותכיני לו לאכול. זה לא שישבתי והכנתי עכשיו לזניה, אבל יותר לחמם את הפיתה על הגז וכמעט לשרוף את הבית, להכין לו טוסט. אבל אני חושבת שמשהו בשדר הכללי של אבא עובד מאוד קשה, ואמא מאוד עסוקה, גם עם ההורים שלה, וגם היא עובדת, וגם עם הבית, ואם אני אהיה ילדה טובה, בצורה תת-הכרתית, אתה מקבל את אני לא יודעת איך להסביר את זה, בסוף אנחנו כנראה, יש איזו תבונה אפילו לילדים קטנים, והם קולטים בצורה ססמולוגית, אני יודעת איך קוראים לזה? תשדורות לא מדוברות. שכדאי שאם אני אהיה ילדה טובה, אז אמא תאהב אותי, ואני צריכה להיות חברה שלי, אמא לא לעצבן אותה, כי היא עייפה, כי היא עסוקה, כי היא פה, ולאט לאט זה הופך להיות בעצם אתה, כי אני במהות שלי ילדה מאוד שובבה וגם חוצפנית, ולא תמיד השתלטתי על זה. אבל בפעולות שלי, יותר מאשר בדיבור, כי בדיבור כי אני נשארתי ילדה חוצפנית להורים שלי, אני הייתי חוטפת על זה צעקות, לפעמים גם קצת חבטות, אבל בפעולות עצמם שעשיתי, ידעו שאפשר לסמוך עליי, שאפשר לתת לי אחריות ואני אסתדר.
ואני באמת הרבה פעמים חשבתי שאני חברה נורא טובה של אמא שלי. זאת אומרת, היה חשוב והיה לך חשוב לי לרצות אותה. לשמור על החברות הזאת, כן. כי זה היה המקום שלך איתה, שלך ושלה. נכון. אז אני חושבת ששם זה התחיל. את יודעת, גם אצלי זה היה, אבל אני חושבת שאז בתור ילדה לא ממש הבנתי שזה התפקיד, להיות הילדה הטובה. זה פשוט הרגיש לי כמו משהו שאני אמורה להיות או לעשות, כי נניח עולה לי איזשהו זיכרון ילדות, שבפרק הקודם קצת דיברתי על זה שאני ילדה, בת, בין שתי בנים, והאחי הגדול היה לו תמיד קצת קשיים בלימודים. אני זוכרת ימים שלמים של שעות אחר הצהריים לתוך הערב, שאמא שלי סוגרת את דלת המטבח, ויושבת איתו שם ועוזרת לו להתמודד עם השיעורים ועם המבחנים, וריצות לבית הספר, ולדבר עם המורה, ולפעמים אחרי שעות ארוכות שהייתה יושבת איתו שם סגורה במטבח, הטונים היו עולים, והייתה מתעצבנת וכועסת. זה לא היה פשוט ההתמודדות הזאת עבורה כנראה, ואני חושבת שאולי לחוות את הדבר הזה, למרות שזה לא היה קשור אליי, אז אני פשוט לקחתי את התפקיד של להיות התלמידה הטובה. הזאת שלא צריך להזכיר לה מתי לעשות שיעורים ומתי המבחנים, והייתי יושבת שעות ומשקיעה. אפילו בכיתה א' אני זוכרת ההורים שלך פעם צעקו עליי? לא. לא היה צריך. פשוט לא היה צריך. אני בכיתה א' כבר הייתי עושה לעצמי מחברת בית להכתבות. כתיבת תמ"ז היינו לומדים, אז הייתי עושה לעצמי מחברת כזאת לבית, אף אחד לא ביקש ממני. כנראה נצרב בי הנושא הזה של אם אמא צריכה לשבת עם אחי כל כך הרבה שעות, ולפעמים זה מתפוצצת, כן. אני לא רוצה להיות במקום הזה. איך את מתמודדת עם מתפוצצת? לא טוב. אני לא טובה עם עימותים. אני לא אוהבת עימותים. אני לא אוהבת שהטונים עולים. אני זוכרת שהייתי פשוט בבגרותי כבר ממש נמנעת מלהגיע למקומות כאלה, וגם כשכבר הייתי בתוך מקומות כאלה, ברוב המקרים הייתי בוחרת בשתיקות. אז את חושבת שאולי העניין הזה של להימנע מעימותים, הוא בעצם מביא אותך למקומות ולעשות דברים שאת לא מעוניינת, למרות שאת לא רוצה, אבל כדי להימנע מהעימות את עושה אותם? אז אני יכולה להגיד בפה מלא שבעבר שלי, אם נדבר על גיל ילדות, בגרות ואפילו קצת בוגרת, כן. הדברים כנראה השתנו עם הזמן, כי אני מפנימה ולומדת, אבל בהחלט הייתי במקומות האלה של להימנע מעימותים, כדי שלא יכעסו עליי, כדי שיחשבו עליי דברים טובים, כדי שאני לא אצטרך להתמודד עם כעס שמופנה אליי, ומה זה אומר שכועסים עליי, אולי פחות אוהבים אותי, אין לי מקום. אז כן, אז הימנעות זאת הייתה הדרך שלי. אז כשאנחנו ילדים, או בגיל ההתבגרות, ואצל חלקנו אפילו כמבוגרים, אנחנו לא באמת מודעים לכך שאנחנו מרצים. אנחנו פועלים, את יודעת, מהאוטומטים שמנהלים אותנו. אז אני רוצה לשאול אותך, באיזה רגע בחיים שלך הרגשת שאת בעצם מבטלת את עצמך? אני לא חושבת שאצלי, אני הרגשתי ברגע מסוים שאני מבטלת את עצמי. אני חושבת שקודם כל אני הייתי בן אדם, ילדה במודעות, זאת אומרת, אני חושבת שאת הזהות המינית שלי אני כבר באיזשהו מקום ידעתי בכיתה ד'. וואו, זה ממש ממש מוקדם. נכון. סופר מודעות. וזה מאוד הפחיד אותי. תחשבי, אנחנו מדברות על 1972, כן? וואו, היסטוריה. כן.
מה יגידו היה מאוד חזק שם. ואני חושבת שאני פשוט לקחתי על עצמי להיות נורמטיבית. בגיל מאוד צעיר אני לקחתי על עצמי את ההחלטה המודעת, לכאורה, להיות נורמטיבית, לחיות כמו כולם, להיות כמו כולם, וכנראה שזה מה שגם גרם לי להתחתן, להוליד ילדים, אבל די מהר, בערך 2 אחרי החתונה כבר רציתי להתגרש, כי הבנתי שאני חיה באיזושהי הצגה. זה קצת עכשיו שאני חושבת על זה, אני פתאום מבינה למה כל החיים רציתי להיות שחקנית בכלל, אבל אני בעצם שיחקתי כל החיים. אני שיחקתי את החיים שלי, רק שלא היה איזה במאי, אני הייתי הבמאית. השחקנית הראשית. והייתי השחקנית הראשית, וגם אני זאת שיכולתי להחליט מתי תסתיים ההצגה, איך היא תסתיים, האם יהיו מחיאות כפיים, ואם לא יהיו מחיאות כפיים, האם אני אמחה לעצמי כפיים. כן. ולשמחתי זה מה שקרה, מחיאות כפיים לא היו, לא מהקהל בכל אופן, אבל כן אני מרגישה שאני מוחאת לעצמי כפיים, ולא בצורה מתנשאת. כן, כמה פעמים ביום לפעמים, שבוע. אבל זה לקח שנים להצליח להבין אבל הקטע המצחיק זה שאת השינוי באמת שקרה, אני עשיתי כשהבת הגדולה שלי אמרה לי, אמא, למה את לא מתגרשת? וואו, ובאיזה סיטואציה או זמן זה קרה? חזרנו מטיול בת מצווה יחד איתה, היינו 5 שבועות. זאת אומרת, היא בת 12. 24/7, היא בת 12, אולי קצת יותר, כי עשינו את זה בחופש הגדול, אז זה 12 ו3 חודשים, מאוד בוגרת, מאוד מרצה. הרגישה שאמא כנראה מיצתה, ואמרה, אמא, למה את לא מתגרשת? וואו, איזה משפט חזק שילדה מתבוננת ומעיזה לומר. אבל הנה, קונסטלציה משפחתית, זה עובר העברה בין דורית כנראה. כן. אז זה הרגע, יש הרבה רגעים, אבל כן. אז מתי היה בעצם הרגע שלך שהרגשת שאת חיה בביטול עצמי? איזה הנחה. קורעת לב. כבדות. גם אצלי היה ככה כאן. כן, יש הרבה נשימות בפרק הזה. כן, זה מחזיר אותי בעצם גם אצלי בעצם לגירושין, שאני חושבת שהרגשתי הרבה מאוד שנים בתוך המערכת הזוגית, שאני שקופה. אבל השקיפות אצלי הייתה זה שאני בעצם הסתרתי את עצמי. אני דאגתי להראות גם כשלא היה לי טוב ולא הייתי מאושרת. ושהיו בעיות של לגמור את החודש. ושאני סוחבת את העגלה הזאת, זאת הייתה תחושה שליוותה אותי הרבה מאוד שנים, שאני סוחבת את העגלה הזאת שנקראת המשפחה שלי, הגרעינית, על הגב לבד, וזה כזה, זו עגלה כבדה. אבל כלפי חוץ היה לי מאוד חשוב להראות שהכל בסדר. אנחנו one big happy family. כי למה זה כל כך היה חשוב להראות את זה? אני חושבת שזה כן, שזה משהו שסחבתי איתי מהילדות שדיברתי עליה מוקדם יותר, של אני מסתדרת, אצלי לא צריך לדאוג, הכל בסדר, הכל עליי, אני בסדר פה. וגם לא, את יודעת, אני חושבת שזה לא היה רק מול ההורים או האחים, זה אפילו היה מול חברים ושכנים. מאוד חשוב לי הנראות הטובה הזאת כלפי חוץ. ובאיזשהו שלב הכבדות הזאת הייתה לי הורגת, פשוט הרגה אותי מבפנים. וכשהחלטתי enough is enough, ולשים סוף למערכת הזוגית שהייתה הרבה מאוד שנים, אני חושבת שהסביבה הסתכלה על זה בתימהון, ולא בכדי, כי
כלפי חוץ באמת, המצג היה באמת אושר. והיה דיסוננס מאוד גדול בין אני לא יכולה יותר, זהו, אני כבר לא מאושרת, אני לא רוצה בזה יותר, אני לא יכולה, זה קשה לי, פתאום חולשה, פתאום איך זה יכול להיות שברגע זה קרה? לא. זה כשאתה סוגר את הכל בפנים. ואתה פוחד לאכזב מישהו? אולי את עצמך, או אולי את ההורים, או אולי... אני חושבת שבעיקר היה לי קשה לאכזב את ההורים שלי, כי אני זוכרת הרבה שיחות של איזה מזל שיש לנו אותך, אחי הגדול התגרש כמה שנים לפניי, וגם היה שם איזשהו קושי והמון תמיכה של ההורים שלי, אז תמיד היה איזה מין מסר גם לעתים מילולי וגם לא מילולי של איזה מזל שלפחות אצלך הכל בסדר. אז היה חשוב לי להחזיק את התמונה הזאת של הכל בסדר. אצלי לא צריך לדאוג. כן, אבל בסוף זה התפוצץ כמו בלון לפרצוף. ואת היום מרגישה שאת כבר לא הילדה הטובה? בעיני הסביבה, המעגלים הקרובים של הורים וכדומה, אני בטוחה שאני לא נתפסת היום כילדה הטובה, נהפוך הוא, אבל בתוך תוכי, אני יודעת, כמו בשיר שהקראתי בפרק הראשון, שאני חזרתי לעצמי, שזו אני, שאני הרבה יותר כנה עם עצמי, שאני יותר בטוחה בעצמי, שאני חיה, אני טובה קודם כל לעצמי, וכשאתה טוב לעצמך, ואתה מקבל את עצמך, ואתה מסיר את כל הקליפות והמסכות שנדבקות לך לפנים, ולא נותנות לך לנשום, כי הן גורמות לך את כל החמצן בגוף, אז כשאתה מסיר אותם, אתה יכול להיות אתה. אתה יכול להיות שלם עם עצמך, אתה יכול לאהוב את עצמך, ואז האהבה הזאת גם יוצאת בצורה הכי אמיתית החוצה. אז כן, אני חושבת שעדיין לא כולם מסתכלים עליי, כמו שאני היום רואה את עצמי, מסתכלת על המראה ואני אומרת לעצמי, את בן אדם יותר טוב. קודם כל לעצמי, אבל גם כלפי חוץ. אבל לאחרים כנראה זה קשה יותר. וזה בסדר. זה פשוט מדהים, אני שומעת בקול שלך את התהליך שאת עברת ואת עדיין חובה מבחינה רגשית כשאת מדברת על זה, זה פשוט מאוד מאוד עוצמתי. ומה שמעניין אותי לדעת זה, האם אפשר באמת לזהות את הרגעים האלה, שהנה שוב אני הילדה הקטנה הזאת שלא מסוגלת להגיד לא. כן. היום חד משמעי, אבל גם אז הרגשת בקול שלי את מה שהגוף שלי הרגיש. כשאתה עם המסכות האלה, שאתה צריך להחזיק את התפקיד הזה שלקחת על עצמך, זה דורש ממך, קודם כל, זה נורא מעייף. כי אתה צריך להחזיק, והלהחזיק הזה זה נורא מעייף. אבל אני זוכרת גם תחושות גופניות של מועקה תמידית שהרגישה לי בחזה. נכון. כאילו איזושהי לבנה שיושבת לי על החזה וממאנת לרדת. וכל פעם ככל שהשנים עברו, היא הפכה להיות כבדה וכבדה יותר, והמועקה יחד איתה התעמקה וגדלה. נכון, אני חושבת שאצלי זה הרגיש כמו קיבוץ. אני כאילו הרגשתי קצת מתפתלת בתוך הגוף של עצמי, לא מוצאת, לא יושבת טוב בתוך הגוף שלי, בתוך האור שלי. זה משהו שאני ממש יכולה עכשיו לחשוב עליו ולהרגיש, ואני יודעת שגם היום אני לפעמים מרגישה את התחושה הזאת, כשקשה לי לפעמים להגיד לא, אבל אני יכולה לזהות את התחושה הזאת היום, ולבחור
אם להגיד כן או להגיד לא, או להיות שוב הילדה הטובה, או לא להיות הילדה הטובה. וזה ההבדל, נכון. שזה לא האוטומט שלי היום. נכון, נכון. אני מרגישה את חוסר הנוחות הזאת בתוכי. כן, זה כמו איזה שהם אורות מגדלור כאלה, מהבהבות בתוכי. כן, שאני ממש יכולה לזהות, הנה זה מגיע, לא נוח לי, ותשאלי את עצמך. זה מתאים לך או לא מתאים לך נכון לסיטואציה? זה ממש איזה נורה שנדלקת לי ואני יודעת לזהות אותה היום. אז כן, סימני אזהרה. הקונפליקט הזה בין הילדה הטובה, המרצה, לבין האני האותנטי, קיים בעצם בכולנו במידה כזו או אחרת. וכתבתי שיר שנוגע בדיוק במקומות האלה, שאני מקווה שיהווה לכן איזושהי השראה. וכל אחת תוכל לראות איפה זה פוגש אותה. שם השיר הוא הילדה בתוכי. הילדה שבי בוערת לפרוץ, לדהור יחפה בשדה חרציות, כשרוח מפזרת סודות בשערי, וקרני שמש דוקרים בקצה אפי. הילדה שבי רוצה לרקוד, לסחרר את גופי במחול פראי, להזמין את הצללים הכלואים בתוכי למחול משותף עד שיתקלפו מאורי. הילדה שבי היא אני, ואני האם והאב, חיבוק מלטף, לעתים מטיף, לעתים מתייסר, מושיטה לי יד ברגעי תהייה, וצועדות יחדיו היא ואני במסע משותף, מסע חיי. ואת, ששומעת אותנו עכשיו, מהו המקום שבו את עדיין מרצה? איפה בא לך להוריד את התחפושת של הילדה הטובה ולהתחיל לבחור בעצמך? נסי לדמיין איך ייראה יום אחד בחיים שלך, שבו את לא מנסה להיות הילדה הטובה, אלא פשוט את עצמך. וכדי לתרגל, בחרי פעולה אחת קטנה, משהו שאת בדרך כלל לא עושה, רק כדי להיות בסדר או לא להכעיס. תכתבי לעצמך מה זה יהיה. מה את מספרת לעצמך שיקרה אם תעשי את זה? מה את רוצה להגיד לעצמך במקום זה? בסוף השבוע תכתבי לעצמך איך זה ירגיש לבחור בעצמך, לא בשביל להיות בסדר בעיני אחרים. ואז תהפכי את הדף. במשך דקה שלמה תכתבי בצורה חופשית ואינטואיטיבית את המשפט מותר לי. מה שאת רוצה, כל דבר מותר לי. מותר לי להגיד לא, מותר לי לא לנסוע, מותר לי. גם אם אין מה לכתוב, תכתבי שוב ושוב מותר לי. מותר לי, מותר לי, מותר לי. העיקר שתכתבי. ככה אנו עוקפות את הצנזור הפנימי ונותנות למילים האמיתיות שלך לצאת. תודה שהייתן איתנו בפרק הזה של לפרוס כנפיים. אנחנו ממשיכות במסע הזה. גם אנחנו לומדות לשחרר, לשנות ולבחור בעצמנו מחדש. בפרק הבא נדבר על שינויים. למה הם כל כך מפחידים? ומה עוזר לנו לזוז בכל זאת? אם משהו בפרק נגע בך, תכתבי לנו. אנחנו כאן, מקשיבות.